מכבי פתח תקווה מול הפועל חיפה, מכבי פתח תקווה עם החולצות הכחולות פותחת במשחק ותוקפת את השער שמשמאל, והנה בדיוק שריקת הפתיחה גם בעכו, שם הפועל עכו מול רמת השרון. אתה עוד צריך לעבוד הרבה על הרש כדי להגיע לרש של מוטי חביב. זה בוודאי, זה בוודאי, אבל אצלי זה כבר מאופר. כדור אצל קיאנסקס, הבלם הליטאי שימשיך גם בעונה הבאה בהפועל חיפה. עמרי קנדה עם הכדור חוזר לעמדת המגן הימני, קיאנסקס עם הכדור הארוך הזה. כדור החוץ של פתח תקווה, פסר יכניס את הכדור הזה. כשמדברים על המשחק בין שתי הקבוצות, אי אפשר שלא להזכיר את משחק המאומה שהיה כאן במושבה, עם ההרחקה של אלי חטיב ושני אנשי מכבי פתח תקווה. לפני שנתיים, כאשר בתום אותה עונה מכבי פתח תקווה ירדה. כן, בין השאר בגלל שלוש נקודות שהורדו ממאזנה, כן. אני מניח שהיום לא תהיה מאומה בסוף המשחק. נוסבאום בעמדת המגן השמאלי, משאיר את הכדור לקפטן שלו, ליוסי דורה. ממנו הכדור אצל קיאנסקס. ועכשיו אצל קנדה, זהו לירן כהן. כדור לעבר קנדה, פסר איתו. כדור קרן לזכותה של הפועל חיפה, בעקבות ההרחקה הזו של פסר. שני הבלמים, גם ניקוליץ', גם קיאנסקס, בתוך הרחבה. הגיל הזה לא עובד, פרץ שם מתערב. תיעד של פרץ. כן, כדור חופשי לחיפה. אוסטווינד עם הכדור החופשי הזה. שישה חיפאים בתוך הרחבה על הכדור הזה של אוסטווינד. הצלה שם ממש מן הקו. כמעט שער יתרון. לזכותה של הפועל חיפה אחרי הכדור החופשי. הנה הכניסה עכשיו של קנדה, שהפעם בא מן האגף השמאלי ונבלם. עוד הגבה לתוך הרחבה, קוראץ' מגיע והכדור שלו מעל השער. הפועל חיפה משחקת משוחררת, יכולה ליהנות מהמשחק, פותחת טוב עם ההזדמנות הזאת כאן בכדור החופשי. הגבהה הגבהה מצוינת, קשה מאוד לשוער. חילוץ מן הקו שם, ויקטור מרי הוא זה שמחלץ מהקו. רואי דיין, חושר הבקעה מצוין בתקופה האחרונה, הבקיע את הבקיע את שער הניצחון מול בני יהודה לפני שבועיים, הבקיע 3-4 בשבוע שעבר בניצחון על אשדוד. בינתיים בעכו, רמת השרון עולה ליתרון 1-0 מול הפועל עכו, כאן אצלנו 0-0, בלומפילד 0-0, ובמצב העניינים הזה רמת השרון מעל הקו האדום, אג'יץ' כובש שער היתרון לזכותה של רמת השרון עם הנגיעה הזו אחרי פעולת הכנה מצוינת של יוסי שבחון מן האגף השמאלי. שימו לב לביצוע הזה של שבחון, לתנועה היפה של אג'יט שמגיע ראשון אל הכדור ושם אותו בפנים כאשר הוא מקדים את יובנוביץ', בלמה של הפועל עכו. רמת השרון ביתרון 1-0 על הפועל עכו כאן אצלנו בפתח תקווה. 0-0 מכבי פתח תקווה עם הפועל חיפה, 0-0 גם בבלומפילד, ובמצב העניינים הזה כרגע רמת השרון מעל הקו האדום, בני יהודה ומכבי פתח תקווה מתחת לקו הזה. כדור אצל דמר, אוסטווינד. הטבלה המעודכנת אחרי שער היתרון של רמת השרון, השער של אג'יץ' בעכו
כאמור, רמת השרון עם 33, ליהודה 31, מכבי פתח תקווה 31. הדס, מה קורה למטה? כן, דיברתם על התוצאה בדיוק ברמת השרון. אני לפני המשחק הזה שוחחתי עם נאור פסר שאמר לי, אנחנו לא נתעניין וביקשנו שלא יגידו לנו במהלך המחצית מה התוצאה, תמשיכו. אוספין מנסה להכניס את הכדור הזה לקומה, ג'מאל דמרי יורד בזמן ומרחיק לקרן, כן הדס? כן, אז רק הוסיף פסר ואמר לי, רק במחצית אם ייתנו לנו עדכון, בתקווה שאנחנו נהיה ביתרון בבני יהודה, היו בפיגור, זה ייתן לנו דחיפה, אבל אני יודע שבני יהודה כבר מובילה איזה 2-0, אין ספק שזה יוציא לנו את כל האוויר. רגע, והצ'אס אפסל מעודכנים בתוצאות? מעודכנים כאן לידי עומר גולן, המאמנים עדיין לא. מאיר, אני חייב להגיד לך, אני מוצא יותר מדי התעסקות בקבוצות אחרות בשורות מכבי פתח תקווה. הם דיברו על כך שאשדוד צריכה להיות ספורטיבית ולהילחם. לא ראיתי את אשדוד כל כך נלחמה מול מכבי פתח תקווה כשקיבלה חמישייה. והם מדברים על תוצאות מגרשים אחרים. יהיה להם קשה לנצח כאן את המשחק, הם חייבים להתמקד בזה לפני הכל. כדור עכשיו אצל אוסטווין מול פסר. ננסה להשתחרר לביתה, כדור טוב. הייתה שם נגיעה, יש לנו כדור קרן, הדקות הראשונות כאן במושבה בשליטה של הפועל חיפה, ניר. בהחלט, כפי שאמרנו, הפועל חיפה משוחררת. הדיווח מתחילת המשחק על כך שעדיין חוסר ודאות בהפועל חיפה לגבי מאמן, לגבי שחקנים. החוסר ודאות הזה דווקא פועל לטובת השחקנים כאן, כל אחד ירצה להוכיח את עצמו. כדי שיוכתם לעונה הבאה, כי הנסקס למשל הבלם הזר הוכתם לשנתיים, יש דיבורים עם קורת שחלוץ שמסיים את חוזהו במאי. אבי לוזון, שבתי לידו בבוקר 4 שעות במשחקי נערים ונוער כאן של הקבוצות שלנו. עמוס לוזון היה שם, הם לא נראים לי לחוצים במיוחד. רגע, לא, ולא דיברו על המשחק הזה הערב? דיברנו מעט, קצת. גילו אופטימיות? גילו ריאליות. קובי רפואה שמאמן את קבוצת הנוער עמד על הקווים עם קבוצת הנוער בבוקר, כפי שהוא עושה בכל השבועות האחרונים מאז שמונה. שני משחקים בשבת, חייב להגיד לך, זה קשה מאוד. כדור שם אצל מרי, מרי מנסה להשתחל שם. הכדור הזה בא ידיים של אנטמן. ניסיון של גידי קניוק, יום ראשון בעצם של מכבי פתח תקווה על השער של הפועל חיפה. גולדנברג מקבל בחזרה מפרץ. גולדנברג עכשיו מול נוסבאום. כן. פרץ. מרק, כשאתה מדבר על אנטמן השוער הצעיר, אז כמובן חייבים לציין בנו של גיורא אנטמן, מאמן השוערים של מכבי חיפה. כן. קוראץ', יש שם נגיעת יד של הרצג. הרצח, יאללה! זה יהיה כרטיס צהוב לבלם של מכבי פתח תקווה. אוסטווינד עם הכדור החופשי הזה. הלאה, הלאה, אין, רוצח יד! זיטו מרחיק. כדור של קניוק עכשיו אצל פסר. פסר עם הכדור הארוך הזה, אין שם נבדל. לידור כהן משתלט על הכדור. כדור אצל זיטו. לא לחץ שם את זיטו, אבל הכדור שלו בחוץ. סימנים של לחץ. בהחלט, שחקנים לחוצים, לא רגועים. איבוד הכדור הזה, היה דוגמה לכך. אפרופו חוסר ודאות, גם שלומי דורה עדיין לא סגור לעונה הבאה. יואב קץ לא נתן תשובות. כדור אצל קנדה. קיוואן בא לכדור שלו בחוץ. שוקרני מבצע את העבירה לידור כהן.
דיברנו קודם על השחקנים המוכשרים, הצעירים במכבי פתח תקווה, לידור כהן אחד מהם, עוז פרץ שגילינו אותו רק בשלהי העונה, קניוק עוד אחד מהשחקנים המוכשרים של הקבוצה הזו, שוקרני. עוז פרץ, שחקן שהגיע לכאן למחלקת הנוער של מכבי פתח תקווה בגיל 15, הוא הגיע מבאר שבע. אגב, זה סיפור מעניין, מנהל האיצטדיון כאן, אבי סמובסקי, גר בראש העין, ועוז פרץ, שהוא קרוב משפחה, גר במשך כל התקופה הזאת אצל אבי סמובסקי, ומגיע לאימונים בפתח תקווה. שחקן מקצוען מהדרגה הראשונה, משקיען, מהיר מאוד, כובש שערים, הייתה לו יכולת טובה במשחק באשדוד. עכשיו הצהוב השני בפתח תקווה לגידי קניוק אחרי העבירה הזו. כן, קשר אחורי ובלם עם כרטיסים צהובים בשלב כל כך מוקדם, יש בכך בהחלט סכנה למכבי פתח תקווה. כדור אצל שוקרני בקישור האחורי של הפועל חיפה על חשבונו של פרננדז שפתח במשחק הקודם מול רעננה. נוסבאום הוריד את הכדור הזה לדורה. קורץ' לאחור, שוב הכדור אצל הקפטן, ממנו לקיאנסקס, קנדה. כל השחקנים עכשיו בחלק המגרש של מכבי פתח תקווה. כן, וזה קצת תמוע, תראה, מכבי פתח תקווה חייבת לנצח כאן. ועדיין היא משחקת הגנה נסוגה בחלק המגרש שלה. היא עשתה את זה אמנם מול בני הודה פה במאבק התחתית שבו היא ניצחה בסופו של דבר 1-0. ניצחון מאוד משמעותי בקרבות ההישרדות. אבל במשחק כאן מול הפועל חיפה היא חייבת ללחוץ יותר גבוה בחלק המגרש של הפועל חיפה. תראה, הם נותנים להם מרחקים, מאפשרים לשחקני חיפה להניע את הכדור, מאפשרים לאורחים לשלוט כאן במגרש. זה דפוס משחק שיכול להיות גרוע עבור מכבי פתח תקווה. הכדור אצל קיוואן. קנדה עושה את החדירה לתוך הרחבה, אבל לא מצליח להשתלט על הכדור. קנדה מרבה לצאת קדימה בכל הקבוצות שהוא שיחק, גם הפועל חיפה כשהוא משחק מרבה לתקוף מהאגף שלו. אנחנו 13 דקות מן הפתיחה כאן במושבה, בינתיים בעיטה אחת של מכבי פתח תקווה לעבר השער של הפועל חיפה. זהו לידור כהן, עשה לברוח משוקרני, לירן כהן. עכשיו שוקרני מחכה לחברים שהצטרפו להתקפה, אבל יציאה איטית מאוד של שחקני הפועל חיפה קדימה. קוראץ' דור אצל קנדה, נוסבאום לקיוואן, גולדנברג היה במקום. הכדור הזה בחוץ. 14 דקות מן הפתיחה, כאן 0-0 באקו, רמת השרון, משער מוקדם של אג'יץ' אחרי ההכנה יפה של יוסי שבחון, ביתרון 1-0 מול הפועל אקו. בבלומפילד 0-0 בני יהודה עם אשדוד, ובמצב העניינים הזה רמת השרון מעל הקו האדום, בני יהודה ומכבי פתח תקווה מתחתיו. נגיחה של נוסבאום, כדור אצל קיוואן מול גולדנברג. קוראץ' משאיר את זה ללירן כהן. שוקרני. עכשיו אוסטווינד. קיוואן חופשי לגמרי שם. הוא לא גולדנברג עכשיו. כדור אצל נוסבאום. קיוואן.
שוקרני, אוסטווין, כדור שלו לא מדויק בידיים של גיגי, צחי גיגי היה גיבור הניצחון של מכבי פתח תקווה במשחק כאן לפני שבועיים על בני יהודה. כן, ומישהו שם על הדשא, גולדנברג, המגן הימני, מושך רגל. פדרו גלוון, גם הערב הזה על הספסל במכבי פתח תקווה, אכזבה עצומה ממנו במועדון. בהחלט, הביאו אותו כמי שאמור לתרום בהיבט ההתקפי, טכני, אבל אכזבה גדולה ממנו. ירד לספסל, והכל כתוצאה מחוסר השקעה, חוסר רצינות, וזו הסיבה שהוא על הספסל כבר מספר שבועות. בינתיים גולדנברג על הרגליים. הדס, מה מתחדש? מי שמאוד עצבני מה שהוא רואה בפן ההגנתי עם העובדה שהשחקנים הולכים לאחור הוא קובי רפואה שפשוט צורח על כל השחקנים, תדחפו קדימה, תלחצו את מובילי הכדור. הוא עובר כמעט אחד אחד, עבר את ניצן דמרי, את עוז פרץ, גם לידור כהן, גם אפילו נאור פסר. כל פעם שמישהו ככה מתקרב לאזור שלו הוא צועק להם כמה שיותר לחץ, ובעיקר שהפועל חיפה מניעה כדור במרכז המגרש, לעשות יותר לחץ. תודה, אדס. כן, הערה נכונה, דיברנו על כך קודם, ששחקני פתח תקווה הולכים לאחור, מאפשרים לחיפה את הנעת הכדור, וקובי רפואה עם ההערה הנכונה הזו על פי הדיווח של הדס, רוצה מהשחקנים שלו יותר דינמיות, יותר תנועה, יותר דומיננטיות במשחק ההגנה כדי לזכות בכדור לעוד התקפה. הרצג, הבלם, יוצא קדימה, משאיר את הכדור הזה ללידור כהן. סיבוב מצוין של לידור. קניוק שם, יש עבירה. יוסי דורה הוא שפוגע בקניוק, כדור חופשי למכבי פתח תקווה. כן, דורה גולש עם שתי רגליים לעבר הכדור, וזה משחק מסוכן ושריקה נכונה. ועכשיו צריך את גלבן. גם גידי קניוק ברגל שמאל בועט לא רע מהזווית הזאת ומהטווח הזה. יש לו כבר שער מצוין אחד ממרחק ברגל שמאל המצוינת שלו. שני שערים עד עכשיו לגידי קניוק. האם הוא רושם את השלישי שלו? קניוק עם הכדור החופשי לא עוקף את החומה. כדור אצל סיטו. עכשיו אצל דמרי. הרצג. פסר. לידור כהן. לחץ של הפועל חיפה עובד, הם זוכים בכדור, וזהו אוסטווין. זיטו עוצר אותו, דורה זוכה בכדור הזה. עכשיו קיוואן. אוסטווין, לקיוואן. קורת שם בטבור, הרחבה של פתח תקווה. אבל הנה, תסתכל. שלא הגיע. הנה, תסתכל עכשיו על הנעת הכדור של הפועל חיפה. זה מה שקודם הדס דיווחה וקובי רפואה מבקש. להיות יותר קרובים למובילי הכדור של חיפה, ללחוץ, להתנפל עליהם ולנסות להרוויח את הכדור ולא לאפשר את הנעת הכדור הזאת. מאיר, שכחת לציין שהיה פה אתמול משחק עם הרבה יותר קהל מהמשחק כאן, משחק העלייה של הפועל פתח תקווה. ברכות להפועל פתח תקווה. שכולנו מברכים אותם על חזרתם לליגת העל. כמה? 8,000 צופים היו כאן. יפה מאוד. בהחלט יפה. יפה מאוד. גם הפועל פתח תקווה, גם מכבי נתניה, שתי קבוצות עם קהל. קהל. אנחנו רוצים לראות בליגת העל קבוצות עם קהל רב. ועכשיו זהו לירן כהן.
קנדה חופשי באגף הימני, אוסטווינד רואה אותו, אבל קנדה בנבדל. ביקשת את הכדור, סימנת לאוסטווינד, שים לב וכאן אתה נמצא. אוסווין, מאוד פעיל, ממש משריקת הפתיחה. מאוד פעיל ומדויק. הנה, שוב הוא מדייק, עם הכדור הזה לנוסבאום. עכשיו לירן כהן. כדור של פתח תקווה. אנחנו בתוך הדקה 21 כאן, עדיין 0-0, ומחר יש לנו את קלאב ברוז' שמתארחת בליאז' של סטנדרט. ליאור רפאלוב מתארח אצל גיא לוזון, הפלייאוף של הליגה הבלגית. כדור אצל פסר. מרי, עוד ניסיון אחד של מרי, עדיין מרי חלש מדי. לאנטמן אין שום בעיה. כן, הם כועסים עליו על הספסל, כי מרי במצב הזה היה חייב למסור, הוא משך אליו את שחקני הגנה. עוז פרץ ורועי דיין היו חופשיים, כאן פריצה טובה, הוא עושה את ההובלה לכיוון המרכז. הנה כאן הוא מושך שחקני הגנה, רועי דיין, האיש החם של מכבי פתח תקווה, חופשי לגמרי, היה חייב למסור לו ימינה את הכדור. רועי דיין עם 6 שערים בארבעת המשחקים האחרונים, 3 מול אשדוד, אחד מאוד משמעותי כאן מול בני יהודה. עכשיו גידי קניוק לא מדייק עם המסירה שלו, הכדור נעצר אצל קיוואן. שוקרני לאוסטווין. קיוואן עכשיו משאיר את זה לשוקרני. אירן כהן כדור אצל דורה. קיאנסקס, קנדה. שוב זהו שוקרני. שוקרני חולם, לידור כהן חוטף מנו את הכדור, רועי דיין מנסה להכניס את הכדור הזה לפץ, אבל לא מצליח למצוא אותו. אבל עכשיו ראית את לידור כהן חוטף כדור, מתנפל שם על שוקרני והופך את חטיפת הכדור להתקפה. רועי דיין אמנם לא דייק במסירה לאוז פרץ, אבל זה מה שצריכה לעשות פתח תקווה יותר כדי לזכות ביותר כדורים, ללחוץ, להתנפל ולעשות מעברים מהירים מחילוץ הכדור להתקפה מהירה. כדור אצל קיאנסקס. מה עושה שם קורה? אתה יכול להסביר לי? הוא לא מקבל כדורים בחוד ההתקפה, אז הוא מגיע לאחור. הרבה חלוצים עושים את הפעולות האלה כשהם לא מקבלים כדורים מקדימה. אוסטווינד מרי מצליח לעצור את כהן. תראה, מרי משחק באגף השמאלי. בשלב הזה יותר פעמים הוא רודף אחרי עומרי קנדה שיוצא קדימה מאשר עושה פעולות התקפיות. זה כמובן מקשה על פתח תקווה לייצר התקפות. לידור כהן עוצר את אוסטווין, תיקול נקי. הפעם יש כבר עבירה של קיאנסקס על דיין בעומק הטריטוריה של מכבי פתח תקווה. בדקה 25 כאן במושבה 0-0 בעכו, רמת השרון משער מוקדם של אג'יץ' ביתרון 1-0 על הפועל עכו. בלומפילד גם שם עדיין 0-0, בני יהודה עם אשדוד. זה יהיה חתיכת הפתעה אם התוצאות האלה יישמרו עד הסוף. אוה, אוה.
תראה, גם במשחק כאן וגם בבלומפילד לגבי בני יהודה, ככל שהזמן יחלוף והקבוצה לא תכבוש, יהיה לחץ גם על מכבי פתח תקווה, גם על בני יהודה. הלחץ הזה לא יעזור יותר מדי לשחקנים שצריכים שקט נפשי כדי לייצר את הכדורגל שהם צריכים. שגר נגד זיטו. עכשיו קיאנטקס. דורה משאיר את הכדור הזה לנוסבאום. כדור אצל קנדה, לא מצליח לעבור את מרי, וגם הנגיעה האחרונה הייתה של קנדה. פרץ חוטף לאמצע, לא קיבל את הכדור מזיטו. לידור כהן משאיר את זה לדמרי. עכשיו הכדור אצל הרצג. דמרי, לידור כהן. פסר מכניס את הכדור הזה. עכשיו דמרי מצליח להתעשת בזמן. פסר כדור עונשין מ-11 מטרים בעכו לזכות הפועל עכו מול רמת השרון שמוליכה שם 1-0. שרון, בבקשה. כן, מאיר, אצלנו כדור עונשין מ-11 מטרים לזכות הפועל עכו. אליאור סיידר קיבל כדור מצוין באגף שמאל, פרץ לתוך הרחבה והוכשל בתוך הרחבה. השופט זיו אדלר סימן מיד על הנקודה הלבנה, ועכשיו יש הזדמנות להפועל עכו להשיג את שער השוויון. צריך לומר, מאז ספיגת השער הפועל עכו לא ממש תוקפת, היא מנסה ניסיונות ספורים אבל לא ממש מסוכנים, ועכשיו ההזדמנות להשיג את השוויון, והנה 1-1. הפועל עכו מצליחה לכבוש את שער השוויון בדקה 28, ומי שכובש את השער הזה זהו חמדי סליחי, בועט לצד שמאל, זורק את השוער לצד ימין ומשיג את השוויון להפועל עכו. לא בטוח שזה מגיע לה, אבל יש לנו כאן משחק מעניין. אנחנו מצפים כאן לשערים נוספים. בינתיים, בחזרה אליך, מאיר. תודה, שרון. אם כן, שוויון אחת שם בעכו, עכו מול רמת השרון, בעקבות כדור העונשין המוצלח מ-11 מטרים של סליחי האלבני לרשת של איתמר ניצן. ואחרי השוויון הזה, כאשר כאן תיקו אפס, וגם בבלומפילד אין שערים בני יהודה מול אשדוד, אנחנו חוזרים לתמונה שהייתה לפני תחילת המשחקים היום, כאשר בתחתית שוב בני יהודה מעל הקו האדום, מכבי פתח תקווה ורמת השרון מתחתיו, בעקבות שער השוויון הזה של הפועל עכו. כן, מאיר, כשהיינו בעכו הייתה התקפה מסוכנת של מכבי פתח תקווה. אנחנו רואים את הניסיון הזה, את העדיפה לקרן בשנייה האחרונה שם, מכבי פתח תקווה נבלמה בהתקפה הכי טובה שלה עד עכשיו, אבל עדיין חצי שעה אנחנו משדרים מכאן. מכבי פתח תקווה לא משחקת כמו קבוצה שהחבל על צווארה, כמו קבוצה שצריכה את הכדורים, שמתנפלת, לוחצת, שולחת שחקנים קדימה, משחקת בצורה די אנמית מכבי פתח תקווה. הפועל חיפה מחזיקה בכדור ותוקפת ומשיגה קרנות. עוד כדור קרן לזכות הפועל חיפה.
כאשר אנחנו כאן חצי שעה מן הפתיחה 0-0, עדיפות של הפועל חיפה במשחק עד עכשיו. אוסטווין עם כדור הקרן הזה מצד ימין, כל נפילי חיפה בתוך הרחבה של גיגי לכדור הזה של אוסטווין, וגיגי מצליח להדוף לעוד כדור קרן. אוסטווין ניסה להפתיע אותו כאשר סובב את הכדור לכיוון השער. עוד כדור של אוסטווין, והפעם הכדור הזה בחוץ. קהל של הפועל חיפה רוצה להרגיז את אנשי מכבי פתח תקווה, אז הם צועקים להם בני יהודה. איציק לוזון שנמצא במעצר בית שוב מקבל חופשה כדי לראות את הקבוצה שלו במשחק ההישרדות הזה. פרץ מתח להשתלט יפה על הכדור, יש שם שריקה לעבירה של נוסבאום, כדור חופשי לזכות פתח תקווה. יש לו מהירות טובה מאוד לעוז פרץ, גם טיפול טוב בכדור, תראה את התרגיל המצוין הזה שהוא עושה כאן, סוחט את העבירה, אתה יודע מה, אני לא כך בטוח שיש כאן עבירה, יש כאן נפילה של עוז פרץ. הילד אבל כבר למד. למד, כן, טיפול, למד את כל הדברים, כן. דרך אגב, אתה יודע שהוא היה אמור לשחק בבוגרים לפני תקופה הרבה יותר ארוכה, אבל במשחק נוער הוא דחף שחקן מקבוצתו שלא מסר לו, הורחק על ידי השופט לשני משחקים, ולכן נדחתה ההפלה שלו לקבוצת הבוגרים והשילוב שלו בהרכב. לדעתי מכבי פתח תקווה נפגעה מזה. בניסיון הקודם קניוק פגש את החומה, מה יקרה עכשיו? הפעם הוא עוקף, אבל הכדור מעל השער. קיוואן גולדברג עם לירן כהן, יש כאן שריקה לעבירה, כדור של מכבי פתח תקווה. ואתם בבית מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק של ספורט אחת, לבחור את המצטיין, ואחד מכם יזכה בנופש גם בארץ. תוכנית ספורט נקודה, כל יום בין 6 ל-8 בערב ברדיו ללא הפסקה. קולקציית אביב 2014 עכשיו בחנויות. מחסני תאורה. זיטו במפגש הזה עם שוקרני, והשריקה נגד שוקרני. פתח תקווה ממהרת, הכדור אצל עידור כהן. מרי ברחבה, דיין ברחבה, גם פרץ. והנה מגיע הכדור של עידור כהן, כדור לא טוב, מורחק על ידי דורה. עד זיטו. אוסטווין יפה את פסר, וגולדנברג מקדים את קיוואן. אוסטווין ממשיך להיות השחקן הדומיננטי של הפועל חיפה, מקבל הרבה כדורים, הוא משחק באגף הימני אבל עושה טוב את הכניסות למרכז, יש לו רגל שמאל בדרך כלל מדויקת, כדורים ארוכי טווח. עכשיו הוא הכניס כדור עומק טוב לישם קיוואן, גולדנברג חילץ. יאו פרץ, הכדור לדיין. לידור כהן מנסה לשלוח את מרי. קנדה עושה את העבודה, ואנטמן פסר. שריקה לעבירה,
פסר עם הכדור החופשי הזה. ניצן דמרי עלה למעלה, תופס שם מקום. לחץ משפיע על הפעולות האלה, על הכדורים החופשיים. קניוק עם שני כדורים חופשיים לא מדויקים, גם הכדור שהוא הוקבע עכשיו לא מגיע לראש של שחקן פתח תקווה. אצל דמרי 36 דקות 0-0. זו התוצאה גם בבלומפילד, בני יהודה עם אשדוד, כאשר בעכו שוויון אחת, עכו עם רמת השרון. הדס, מה תספרי לנו? שקובי רפואה בדיוק אחרי הרגעים האחרונים, הניסיון של פתח תקווה אומר כל דבר פשוט לא עובד לנו, הלחץ הורג את השחקנים. מאיר, באמצע השבוע הם ניסו להוריד את הלחץ, אתה יודע מה הם עשו? שמעתי. פיינטבול. אבל שזה לא עזר. לא, הדיווחים על הפגיעות היו כל כך גרועים שכנראה שזה מה שהלחיץ אותם היום. כן. הם התחילו להיות מודאגים מרמת הדיוק. תראה, אני נזכר במשחק של מכבי פתח תקווה כאן מול בני יהודה לפני שבועיים. מכבי פתח תקווה גם באותו משחק לא שיחקה יותר טוב. היא לא שיחקה יותר טוב, היא כבשה מול בני יהודה. ובסופו של דבר ניצחה בזכות פעולה אחת נפלאה של רועי דיין. ותראה, ומה שרפואה ואיתה בוזון... בוא נראה מה מרי עושה עכשיו. עוד ניסיון של מרי. נעשה שם את העבירה. תראה, מה שעשתה מכבי פתח תקווה מול בני יהודה, שיחקה הגנה נסוגה, צופפה לאחור וחיפשה לצאת להתקפות מתפרצות. בהתקפה אחת כזאת כבש רועי דיין שער מצוין שהביא ניצחון. אני לא רואה כאן עבירה, מרי שם את הרגל, בולם הרחקת כדור, לא יודע אם היה כאן מקום לשריקה. בכל מקרה, את אותה צורת משחק מנסה עכשיו מכבי פתח תקווה לעשות כאן מול הפועל חיפה. היא לא מנסה להפעיל יותר מדי פעמים את משחק הלחץ, מסתגרת בחלק המגרש שלה, מאפשרת לחיפה לשלוט ומנסה לצאת קדימה לפרצות. עד עכשיו זה לא עובד טוב. כדור אצל לירן כהן. זהו קיוואן, נסגר על ידי הרצג וגולדנברג. הכדור הזה, קנדה פותח באגף הימני. לירן כהן עכשיו שוקרני, יוסי דורה מנסה להכניס את הכדור לתוך הרחבה. ההרחקה של מרי. מרי, תראה איפה נמצא מרי. מכבי פתח תקווה צריכה אותו בהתקפה, הוא רודף אחרי קנדה עד עומק הרחבה שלו, ועכשיו אין מי שיקבל את הכדור מקדימה בהתקפה של מכבי פתח תקווה. ושוב זה אומר לי במקום, כן, שזוכה בכדור הזה לידור כהן. עבירה של שוקרניה לידור כהן. תשמע, הנושא הזה של החזרה של מרי השתנה כבר בעולם הכדורגל. כלומר, שחקן הכנף לא חייב לרדוף אחרי המגן שלו כשזה יוצא קדימה. יש אפשרות שפסר, המגן השמאלי, יקבל אותו. יש אפשרות שגידי קניוק, שמשחק קשר אחורי, אמצע שמאל, יבוא ויקבל את קנדה, וזה מה שישחרר את ויקטור מרי להתקפות. ולכן העובדה ששני שחקני הקו חוזרים לאחור כדי לרדוף אחרי המגינים שלהם, מגבילה את אפשרויות התקיפה של מכבי פתח תקווה. חמש דקות לתוספת הזמן של המחצית הראשונה כאן במושבה, עדיין 0-0.
קניוק עם הכדור החופשי הזה. אנטמן יוצא טוב. כדור אצל קיוואן. שוקרני. אירן כהן, שוקרני. הלחץ של גידי קניוק מוציא את הכדור הזה משוקרני. לידור כהן. עכשיו קניוק לפסר מולו אוסטפין. מרי מקבל את זה ומרי נעצר על ידי שוקרני. לא הייתה שם עבירה. חילוץ כדור נקי שם של שוקרני, אין הכשלה. הנה כאן שוקרני נוגע בכדור, מרי אמנם נופל אבל אין כאן הכשלה. יאו ניקוליץ' לעבר נוסבאום. אתה יודע מאיר, דיברתי קודם על סוגיית שחקן הכנף שחוזר לאחור, אז אם נלך כמה שנים אחורה, אלישע לוי כשאימן את סכנין, מאור בוזגלו נתן אצלו את העונה הכי טובה. הוא תפקד אותו באגף וביקש ממנו לא לחזור אחורה, לא לחזור אחרי המגן שלו. הוא היה מקבל את הכדורים מעבר לקו ההגנה, התרומה שלו, ההתקפית שלו הייתה מצוינת, וזה בעצם מה שמכבי פתח תקווה צריכה לעשות כאן עם עוז פרץ ועם מרעי, לשחרר אותם מרדיפה אחרי המגינים כדי שינסו להיות יותר רעננים ויצירתיים בהתקפה. כן, אבל אז אתה צריך להפעיל את הקשרים האחוריים, את זיטו וקניוק שיחפו עליהם. אין שום בעיה. תראה, קודם כל נוסבאום, המגן השמאלי של חיפה, לא מרבה לתקוף. ולגבי קנדה נתתי לך קודם פתרונות. יש את פסר, יש את קניוק, מצופפים טיפה לכיוון המגן שיוצא, ואז אפשר לזכות בכדור. הנה, מכבי פתח תקווה מנסה עכשיו לעשות את משחק הלחץ. ניסתה להתנפל קצת, אבל חיפה התגברה בקלות. אנטמן עם הכדור הארוך הזה שמגיע לקוראץ', והשריקה היא נגד קוראץ'. למה שריקה? הכדור, אבל הכדור היה אצל מכבי פתח תקווה, בשביל מה שריקה? תן חוק יתרון. הכדור הזה של פסר למרי, כדור מצוין, מרי מול קיאנסקס, צריך לשחרר את זה למרכז, נבדל ברור, נבדל ברור. אבל סוף סוף פעולה טובה של ויקטור מרי. הוא מגיע לאחד על אחד, הוא מרים את הראש, מכניס כדור טוב. בוא נבדוק אם היה כאן נבדל. לא, לא, יש לנו קו אחד. תסתכל על המגן הימני. תסתכל עליו. אבל תסתכל על המגן הימני. בסדר, עדיין אני מסתכל, ותסתכל על רגל ימין של רועי דיין. אני לא יודע, גבולי ביותר. גבולי ביותר. היה נבדל, החלטה נכונה, אין שער, עדיין 0-0. אתה כל כך החלטי? כן. בי עדיין נשאר הספק. כדור אצל מרי, פסר מאבד אותו, זהו אוסטווין. כדור אצל קוראץ', לירן כהן באגף הימני. אז מה אם הוא באגף הימני? הכדור לא מגיע אליו. בוא נבדוק מאיר, תסתכל בשנייה של המסירה, לדעתי קו אחד גבולי, שים לב לשחקן האחרון של הפועל חיפה שנמצא ליד מרי. אני שם לב, אני מסתכל על רגל ימין של דיין. אתה יודע מה, נבדל קטן. בוא נקווה שזה לא מה שיחרוץ את גורל הירידה. אנחנו בשניות האחרונות כאן לפני תוספת הזמן, 0-0 באקו, 1-1 אקו מול רמת השרון, בלומפילד 0-0, בני יהודה עם אשדוד. במצב העניינים הזה בני יהודה נשארת, מכבי פתח תקווה ורמת השרון יורדות. בסר יכניס את הכדור, דיין בתוך הרחבה, של קיאנסקס, זיטו משאיר את זה לקניוק ונוסבאום מוריד את זה לאנטמן.
אין תוספת זמן בעכו, שוויון אחת שם בתום המחצית הראשונה, עכו עם רמת השרון, כאן אצלנו תוספת של דקה למחצית הראשונה. מרי, לא מצליח להכניס את הכדור, ניקוליץ', עכשיו הכדור אצל דורה, נוסבאום, אמרת שהוא לא יוצא קדימה, הוא כבר בתוך הרחבה של מכבי פתח תקווה. בסדר, הנה, אז עוז פרץ נשאר עכשיו מקדימה, ועכשיו היה לו שטחים לקבל את הכדור. אם מכבי פתח תקווה הייתה יוצאת בצורה מסודרת, הם היו נהנים מהשטחים שמשאיר נוסבאום, אבל היציאה של מכבי פתח תקווה רעה מאוד, המעברים מחילוצי כדור להתקפה לא מספיק מדויקים. 10, מקדים את קנדה, סוף המחצית הראשונה כאן במושבה, 0-0, מכבי פתח תקווה מול הפועל חיפה. והנה המחצית השנייה יוצאת לדרך, כל העם גם כאן אצלנו. כל העם מתוכנן, עושים בכוונה כדי ששריקת הסיום תהיה כאן כשהם ידעו מה התוצאות במקומות אחרים. כן, אבל הם לא יודעים מה תהיה תוספת הזמן במשחקים האחרים, זה פתוח לגמרי. הכדור עכשיו אצל ניקוליץ', קוראץ' מוריד את זה, עכשיו נבדל, כדור אצל הרצג, מקבל אותו בחזרה מגידי קניוק. תמונת המצב כרגע בתחתית, כאשר שוויון בשלושת המשחקים של שלוש האחרונות בטבלה. ליהודה, מעל הקו האדום, מכבי פתח תקווה ורמת השרון. כדור אצל הרצג, משאיר את זה לזיטו, הרצג, כדור החוץ של הפועל חיפה, הדס, מה קורה? מכבי פתח תקווה ירדו למחצית כעוסים מאוד, בעיקר איציק לוזון שיורד יחד עם אבי לוזון לחדרי ההלבשה, ובא בטענות לשופטים על כך שהיה גול חוקי ולא היה אופסייד. זה משחק על החיים שלנו, אומר איציק לוזון לשמואלביץ', למה היום לטעות נגדנו? וגם שמואלביץ' וגם שיטרית ככה ניסו להרגיע את איציק לוזון שהיה מאוד נסער. אם אני שאלתי את לוזון, איתי לוזון במחצית, האם הם התעדכנו בתוצאות, והוא קצת גמגם, אז אני אעדכן אתכם שהתעדכנו, גם התעדכנו אצלי אפילו לפני שהתחילה המחצית, וככה התעדכנו גם את השחקנים. סביר להניח, סביר להניח. כדור אצל מרי. אני חושב למשל שבמצב הזה של התוצאות דווקא כן היה צריך להגיד לשחקני מכבי פתח תקווה, תראה, לפני פתיחת המשחק... לא, אבל אמרה עדה שהתקנו את השחקנים. התקנו בסופו של דבר את השחקנים. הצוות התקן את השחקנים? אני הבנתי שהצוות הותקן. אני לא יודע אם ניסו לו להעביר את זה לשחקנים. רגע, הדס, בואי נעביר את הנקודה הזו. גם השחקנים מותקנים בתוצאות בשני המשחקים האחרים? אכן כן. אוקיי, אוקיי, אז זה בסדר. מכיוון ש... להעביר את המסר הזה לשחקנים עכשיו ייתן להם יותר מוטיבציה והבנה שהכל פתוח והכל אפשרי, ושער אחד של מכבי פתח תקווה כאן יכול להשאיר אותם בליגה. שוב נזכיר, אם בני יהודה מנצחת את אשדוד, בני יהודה נשארת בלי שום קשר לתוצאות כאן ובמשחק בעכו, עכו מול רמת השרון. דל. אתה יודע, השידור הזה כאן כמובן מתמקד במכבי פתח תקווה וקרבות התחתית, אבל בוא נסכם במילה את העונה של הפועל חיפה. תראה, הפועל חיפה התחילה טוב. אם אתה מתעקש. בוא, יש לך משהו יותר טוב לעשות עכשיו. הפועל חיפה התחילה טוב את העונה הזאת, השיגה כמה תוצאות יפות, ונראה היה באיזשהו שלב שאולי הם יצליחו להתברג בפלי אוף העליון, אבל... מאמצע העונה הייתה שם ירידה, דעיכה, גם במשחקי הבית, תוצאות לא טובות, ובסופו של דבר אנחנו רואים שהקבוצה הזאת מסיימת כרגע, היא נמצאת במקום ה-11, בהחלט עונה מאכזבת בסופו של דבר.
זהו ניקוליץ', עכשיו שוקרני לעבר נוסבאום, כדור אצל קיוואן, שוקרני, אוסטווין, אבל הכדור שלו מגיע למרי, ומרי משאיר את שוקרני מאחור, פריצה יפה של מרי מול קיאנסקס עד שמגיע דורה, אבל עכשיו זהו פסר! מה קרה לפסר שם? ארבעה שחקנים המתינו למסירה ממנו. החליק, הוא פשוט החליק. אבל יציאה טובה של ויקטור מרי. ויקטור מרי, ראיתי אותו במשחקים האחרונים, הוא לא היה מספיק טוב. היום פעיל יותר, לפחות בחלק השני של המחצית הראשונה, וחילץ עכשיו כדור, יצא טוב קדימה. בסופו של דבר, פסר החליק שם. נזכיר את ההחלקה הדרמטית של ג'רארד להבדיל מול צ'לסי. כדור עכשיו אצל זיטו, פרץ מקבל את זה, משאיר את הכדור ללידור כהן. כהן לא מצליח לשחרר בעיטה ראויה. איך הילד של גיורא? בשעה? עד עכשיו בסדר גמור. אדם יושב על הספסל? אחיו. נכון? אופק. אופק, אכן. תגיד, למה גיורא סיבר את הילדים שלו? גיורא היה שוער מצוין, מאמן שוערים טוב וראוי. פנטסטי. שני הילדים הלכו בדרכיו. הדקה השישית של המחצית השנייה כאן. השריקה נגד אוסטווין, זה הכדור של פתח תקווה. הנה אנחנו רואים את אופק שם, במרכז התמונה. אגב הוא עמד בשערה של קבוצת הנוער במשחק גמר גביע בדרבי מול מכבי חיפה. נכון. ובאופן תמוה הוא הוחלף אחרי שמכבי חיפה הובילה כבר 3-0. זה לא באופן תמוה, מכיוון שנגיד את זה בעדינות, הוא לא היה ביכולת צי במשחק הזה. אז תקשיב, המשחק כבר היה גמור. המשחק היה גמור לגמרי. זה היה תמוה, פעולה בלתי חינוכית של מאמן הנוער. כדור עונשין מ-11 מטרים בעכו, לזכות הפועל עכו מול רמת השרון. שרון, בבקשה. כן, כדור עונשין מ-11 מטרים לזכות הפועל עכו. מי שהוכשל ברחבה היה חמדי סליחי, אבל אני לא בטוח שמגיע לו כדור עונשין מ-11 מטרים. הוא מנסה לעקוף את איתמר ניצן ודי זורק את עצמו. אני לא בטוח שהיה שם מגע שמצדיק כדור עונשין מ-11 מטרים, אבל הוא מקבל את ההזדמנות להשלים צמד. שוב סליחי, והצלה גדולה של איתמר ניצן. אז אולי בכל זאת יש קצת צדק בכדורגל. התקפה יחידה ובודדה במחצית השנייה אל מול לחץ של רמת השרון. סליחי ספק מוכשל, בועט את כדור העונשין מ-11 מטרים, ובסופו של דבר לא מצליח לכבוש. שוויון אחת. הנה בואו תראו את זה שוב, הצלה גדולה של איתמר ניצן, מזנק מצוין לצד שמאל ומונע את השער. אולי זה ייתן קצת כוח לרמת השרון לכבוש, ועוד רגע ייכנס גם יוסף אבולבן האיש. הנה בואו נראה שוב את ההכשלה. אני לא בטוח, לא בטוח שיש שם כדור עונשין, אפילו די בטוח שאין. אוקיי, השידור אליכם בחזרה מהם, נדמה לי שעוד תשיבו אליי בהמשך. תודה רבה שרון. אם כן, ניצן מצליח לעצור את כדור העונשין מ-11 מטרים של סליחי, שהבקיע מולו במחצית הראשונה מהנקודה הלבנה. אין שינוי בתוצאה בעכו, 1-1 שם עכו מול רמת השרון, 0-0 כאן בפתח תקווה, 0-0 בבלומפילד, בני יהודה מול אשדוד, ואנחנו עם כדור הקרן לזכות פתח תקווה. גידי קניוק עם הכדור הזה, 5 שחקנים של פתח תקווה בתוך הרחבה של אנטמן. נגיחה של קיאנסקס, יש לנו עוד כדור קרן. Thank you.
פרץ ומרי ודמרי ולידור כהן ודיין, והכדור הזה בחוץ. את הכמות העצומה של העבירות שעושים שחקני הפועל חיפה. אם היה למישהו ספק לגבי המוטיבציה שלהם, הלחימה שלהם, כמות העבירות מראה על זה שהם לא מתכוננים לוותר כאן. מי עשה שם את הגליץ' על פסר? קוראץ', שחקן אחות של הפועל חיפה. והוא נפגע. כדור אצל לידור כהן. משאיר את זה לגולדנברג. עכשיו הכדור אצל הרצג. למה הוא יוצא קדימה? הרצג כל כך חושש, הוא בלם, יש לו שטח ויש לו כדור, צא קדימה עם הכדור, תמשוך שחקן. לידור כהן עם הכדור הזה לגולדנברג מול נוסבאום. כדור החוץ של פתח תקווה. גולדנברג ישלח את הכדור הזה לתוך הרחבה של הפועל חיפה. נוסבאום הוציא את הכדור הזה, יש לנו כדור קרן לזכות מכבי פתח תקווה. הלאה לידור, הלאה ניצן! גידי קניוק עם כדור הקרן הזה, ויתר על ההגבהה. עכשיו גולדנברג מעלה את הכדור, מרי נוגח החוצה, הכדור של הפועל חיפה. כמה אוהדים של מכבי פתח תקווה הגיעו הערב לכאן, הדס? 1,500 אוהדים. וואו, יפה. זה כמות הקהל שהגיע כאן מכבי פתח תקווה, ומרבית הזמן הם מעודדים. מחצית הראשונה שמענו אותם גם קצת מקללים כשלא כל כך אהבו את מה שהם ראו, אבל נכון לרגע הם מעודדים. מעבר לכך אני אעדכן אתכם שבצוות המקצועי כאן גם לוזון גם רפואה לא ממש אוהבים את האיטיות במשחק של פתח תקווה. למה הם לא זזים? זה מה שאנחנו שומעים כאן בדקות האחרונות. כדור הזה של גיגי. עכשיו פסר מול אוסטווינד, מרי. פעם קנדה מצליח להסתדר איתו, אוסטווינד, שחקן הבולט של הפועל חיפה היום. הנה ההזדמנות הגדולה של קוראץ', אבל גיגי עם הרגל מצליח להדוף. כן, עבודה טובה. שוב, מי שמכין את המצב הזה לקוראץ' הוא אוסטווינד. קודם כל יש יציאה טובה קדימה כשניצן דמרי שם מאבד את אוסטווינד בקלות מדי. קוראץ' במצב הזה חייב להוציא רוחב, שם קיוואן מחכה לכדור ולא מקבל אותו. אוסווינד עם כדור הקרן. שישה אדומים בתוך הרחבה, קיאנסקס! וגיגי לוקח את זה. ונדמה לי שגיגי עשה טעות שהוא לא יצא לכדור הקרן. לא בטוח, תראה, כשיש פקעת שחקנים אז עדיף לשוער להישאר מאשר לצאת, לחשוף את השער, ואז אולי לא להגיע לכדור. תראה, הוא מתקן כאן את ההחלטה שלו. לעתים שוער מתלבט אם לצאת או לא, הוא תיקן יפה, חזר לאחור, השתלט על כדור הנגיחה, אבל אנחנו רואים שחיפה בדקות האלה מסוכנת יותר מפתח תקווה. דמרי, פסר מקבל את הכדור הזה, משאיר אותו לקניוק. שוב הכדור אצל ניצן דמרי. עכשיו זיטו. עוז פרץ, חופשי עכשיו. פסר מול קנדה, מעלה את הכדור, וזה נכנס! תראו את אבי לוזון צועל ביציע, כאשר מכבי פתח תקווה עולה כאן ליתרון 1-0, ושוב, מי מבקיע? זהו, רועי דיין ששם את הכדור הזה בפנים, ומכבי פתח תקווה עולה ליתרון 1-0 מול הפועל חיפה. הנה
דיין עושה שם את התנועה לפינה הקרובה, מתחמק יפה, מנצל יציאה גרועה של אנטמן ושם את הכדור ברשת. כן, הבישול הוא של נאור פסר. הנה נאור פסר המגן שיוצא מצוין קדימה. מי שהתחיל את ההתקפה הוא עוז פרץ, הגיע לשטח פנוי, הוביל את ההתקפה הזאת לעברו של פסר, וההגבהה של פסר אל הראש של רועי דיין, האיש החם. אמרנו, שבעה שערים בחמישה המשחקים האחרונים לרועי דיין. הנה עוז פרץ שהתחיל את ההתקפה, רועי דיין שנגח פנימה, אותו רועי דיין שישב חודשיים על הספסל, עשה שיחה עם המאמנים בעקבות חוסר סביעות הרצון שלו מכך, ובסופו של דבר הוא זה ששם את פתח תקווה עכשיו במקום שממנו נשארים בליגה. הדקה 59, השמיני העונה של רועי דיין, שקובע כאן 1-0 בנגיחה הזו לזכות מכבי פתח תקווה. וכרגע מכבי פתח תקווה מעל הקו האדום, בני יהודה בטייקו 0 בבית מול אשדוד בבלומפילד, מתחת לקו עם 31, רמת השרון בטייקו 1 בחוץ עם אקו כרגע במקום האחרון, ואני מניח שעכשיו כל הלחץ על בני יהודה בבלומפילד בעקבות שער היתרון הזה של מכבי פתח תקווה מהנגיחה הזו של רועי דיין. אבל בינתיים קיואן בצד השני, קוראץ' ניסה להשאיר את הכדור הזה לאוסווין, ואולי זו הייתה הטעות שלו, היה צריך לנסות את הביטה לבד. מרי עם ההרחקה הזו. עדס, מה קורה שם למטה? לא עוברת שנייה מאז הגול של פתח תקווה, ואסי משיח חוזר המאמן רץ אליי ושואלתי מה המצב עכשיו במגרשים האחרים, עדיין דקו אפס. אנחנו כמובן התקנו אותם שכן, חוץ מזה עומר גולן שנמצא סמוך עליי אומר לי מה קורה במגרשים האחורים, יש מצבים, מישהו שם הולך לכבוש? כמובן התקנתי אותו שאני עדיין לא רואה. אז בינתיים הצהלה היא של אוהדי מכבי פתח תקווה בשלב הזה, הקבוצה שלהם נשארת בליגה, הדגש בשלב הזה. עכשיו קנדה זוכה בכדור, קיאנסקס, זהו אוסטווין, לא מגיע לשער, הרצג עם ההרחקה. כל שחקני מכבי פתח תקווה במגננה, ועכשיו הם יכולים לצאת למתפרצת עם מרי. הכדור אצל פרץ. מרי. מאיר, אתה ואני היינו כאן במשחק של בני יהודה נגד מכבי פתח תקווה. זה היה הדקה 59. נאור פסר בישל לרועי דיין. זה בדיוק מה שקורה כאן. גם כאן, דקה 59, בישול של פסר, השער של רועי דיין. בשני השערים הכי חשובים של מכבי פתח תקווה בעונות האחרונות. החילוף הראשון שמבצע כאן שלומי דורה, כאשר קיואן מפנה מקום ליובל אבידור. מכבי פתח תקווה ביתרון 1-0 מהנגיחה של רועי דיין. בלומפילד 0-0, בני יהודה אשדוד, אקו תיקו 1 בין עכו לרמת השרון. כדור חופשי לזכות רמת השרון, עכשיו בעכו. שרון, בבקשה. שישים ושלוש דקות, כדור חופשי לזכות הג'יץ', לזכות רמת השרון. הזדמנות מצוינת לעלות ל-2-1. בואו נראה, הג'יץ' מול חומה עבה מאוד של עכו, הג'יץ' עוקף! חצי מטר מעל המשקוף, הכדור שלו יוצא החוצה, לחץ גדול של רמת השרון, בואו נראה אם הם יצליחו לכבוש, בחזרה אליך מייל. תודה שרון, 1-0, כאן במושבה, לזכות מכבי פתח תקווה, השער הובקע בנגיחה על ידי רועי דיין לפני 4 דקות. שוויון בעכו, עכו ורמת השרון, תיקו 0 בבלומפילד, בני יהודה שם מול אשדוד. ובמצב הזה מכבי פתח תקווה נשארת לעוד עונה. כדור לתוך הרחבה, קוראץ' נוגח החוץ. הנה התקפה שהוביל עוז פרץ, הכדור הולך לפסר, פסר כאן מכניס כדור, אין כאן נבדל. אנחנו רואים שנוסבאום הוא זה שממוקם אחרי רועי דיין. רועי דיין מקדים שם את אנטמן, עושה את ה-1-0
הכל כך יקר, ואז לקבל נשיקה. הדקה ה-20 בתוך המחצית השנייה, כאן במושבה, 1-0 לזכות מכבי פתח תקווה מול הפועל חיפה. אוסטווין מוריד את הכדור הזה לדורה, עכשיו הכדור אצל שוקרני. קניוק עם צהוב, חייב להיזהר, התיקול הזה היה קרוב מאוד לצהוב. אתה יודע מה, היה שווה צהוב, היה שווה צהוב, ריין שרייבר חס עליו. תראה, קניוק, זה גלישה של צהוב. היה צריך לראות את האדום עכשיו, זה היה צריך להיות הצהוב השני. הוא מסתכל על השופט, הוא חושש לקבל את הצהוב השני, מקבל קריאה גם מהספסל, מסמן לספסל, כן, אני יודע, אבל הם חייבים לקחת את זה בחשבון, סכנה הייתה כאן לצהוב שני. הפועל חיפה מחפשת עכשיו את השוויון. כדור אצל אוסטווין, משאיר את זה לדורה. אוסטווין עבר לחזרה מקוראץ', עכשיו זהו נוסבאום. נוסבאום מגיע לכדור הזה, מכניס אותו לתוך הרחבה, והכדור של אבידור במשקוף, כמעט השוויון של הפועל חיפה. התקפה מצוינת מן האגף השמאלי, נוסבאום מכניס כדור טוב, אבידור תופקד באגף הימני, אבל עושה את הכניסה למרכז ומוצא רק את המשקוף. התקפה יפה של חיפה. אפשר לראות את ההתקבצות הזו לאחור של מכבי פתח תקווה, והיא מזמינה את ההתקפות האלה של הפועל חיפה. אצל קוראץ', אבידור נבלם על ידי מרי, זיטו עם הרחקה לא טובה, עכשיו אבידור. רן כהן לא מגיע לכדור הזה, קוראץ' בתוך הרחבה, גם אוסטין, הנה השוויון! קוראץ' עושה 1-1 כאן! בדקה ה-68, פתח תקווה בהלם! חיפה חוגגת! ובני יהודה שוב מעל הקו האדום בעקבות השוויון הזה של קוראץ'. אבי לוזון לא מאמין למה שהוא רואה כאן, והפועל חיפה, צריך לומר את האמת, ראויה לשוויון הזה. כן, מאז שכבשה את השער מכבי פתח תקווה היא הולכת לאחור. גם כאן יש איבוד כדור ביציאה להתקפה של הפועל של מכבי פתח תקווה, והכדור חוזר בחזרה לרחבה. אוסטווין, כבר אמרנו, במשחק טוב, כדאי לשים לב לשחקן הטכני השמאלי המצוין הזה, מכניס רוחב לקוראץ'. מי שמתחיל את ההתקפה הוא לירן כהן עם הכנסת כדור טוב למרכז הרחבה, זה הכדור של לירן כהן. גולדנברג כאן מאחר ולא מגיע לכדור. כל רביעת ההגנה של מכבי פתח תקווה לא נמצאת במקום, ואחרי שכבר הם הובילו והכדור הכל בידיים שלהם, פתאום לשמוט את היתרון בצורה כזו, זה דבר מאוד תמוה מבחינת מכבי פתח תקווה, שלא ספגה בשני המשחקים האחרונים, ודווקא עכשיו בשלב כל כך קריטי חוטפת את השוויון. הנה התמונה העדכנית בעקבות השוויון הזה של קוראץ', השער שלו שמעלה את בני יהודה מעל הקו האדום ונותן סיבה לשמחה בקרב אוהדי בני יהודה בבלומפילד. שם בינתיים 0-0 בין בני יהודה ואשדוד, בעכו 1-1 עכו ורמת השרון. קוראץ' מאזן כאן בדקה ה-68, 9 דקות אחרי שער היתרון של רועי דיין, ה-11 העונה של קוראץ'. יקיר השכונה קוראץ', נכון לעכשיו יקיר שכונת התקווה.
צחי גיגי שולח את הכדור הארוך הזה. דיה סבא. קיאנסקה שים כדור ארוך לעבר קוראץ'. דמרי עוצר אותו. כדור אצל זיטו. פסר. זהו מרי. עכשיו הכדור אצל זיטו. לידור כהן מקבל את זה. כדור לעבר פרץ. יש ריקה לעבירה של נוסבאום על פרץ. דיה סבא במקומו של מרי, ואני חייב לומר לך, אני לא מבין את החילוף הזה. אני גם לא מבין. חייבים ללכת על התקפה. נכון. התקפה והתקפה. חייבים ללכת על התקפה, וויקטור מרי, שראינו אותו במשחקים פחות טובים, דווקא הערב די פעיל, די מעורב, אבל כאן הוא מוחלף על ידי דיה סבא. והנה הכדור עכשיו אצל דיה סבא, גולדנברג מקבל את זה. עכשיו לידור כהן. גולדנברג לא מגיע לכדור. הדס, בבקשה. כן, אז אני אספר לך מה קרה כאן ב-2-3 דקות האחרונות. בדקות האלה לפני השער שוויון של הפועל חיפה העריכו כאן את השער הזה בצוות המצוי של פתח תקווה, ורצו להכניס את תומר אלבז הבלם, אמרו לו ללכת להתחמם. בזמן שהוא הלך להתחמם נכבש שער השוויון. מי שהיה אמור לצאת בכלל היה גידי קניו, ובסופו של דבר עכשיו ברגעים האחרונים החליטו על השינוי הזה בעקבות כמובן התוצאה, להכניס את סבא ולהוציא את ויקטור מרי. אגב, אפשר היה להוציא את גידי קניוק. ברור, תוציא את גידי קניוק, כי יש לו צהוב, כי הוא כמעט קיבל צהוב שני, כי הוא לא מספיק מדויק הערב, ותכניס את דיה סבא, זה בסדר. דיה סבא יכול לשחק כקשר, זה חילוף קצת יותר התקפי. פתח תקווה חייבת ליזום, חייבת שחקנים שיודעים לייצר התקפות ולהם על השאר. דיה סבא הוא אחד כזה. דיה סבא סומן ככישרון צעיר עולה, אבל נדמה לי שבתקופה האחרונה ובכלל בשנה שנתיים האחרונות הוא הולך לאחור, וגם כאן הפך לשחקן ספסל. אירן כהן מסובב את הכדור הזה, גיגי יוצא ועודף, יש שם שריקה. שוויון אחת כאן, שוויון אחת בעכו. עכו מול רמת השרון, תיקו אפס, בני יהודה מול אשדוד. סבא! נוסבאום זוכה בכדור הזה, אלטמן מנקה את הרחבה. עכשיו הכדור אצל אוסטווין. אירן כהן מקבל את זה. מאבד את הכדור ללידור כהן. סבא מחזיר ללידור כהן. עובר את דורה. פעולה טובה של לידור כהן. הנה שוב ההצטרפות מהאגף השמאלי של פסר. דיין בתוך הרחבה. דיין מגיע! אבל הכדור שלו בחוץ. ואתם בבית מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק של ספורט אחת, לבחור את המצטיין, ואחד מכם יזכה בנופש גם בארץ. תוכנית ספורט נקודה, כל יום בין 6 ל-8 בערב ברדיו ללא הפסקה. קולקציית אביב 2014 עכשיו בחנויות מחסני תאורה. כדור של פרץ שוב הולך לפסר. עכשיו זיטו מקבל את זה. לידור כהן. דמרי שם פגוע מאחור. ניצן דמרי. סבא. גידי קניוק עם הניסיון הזה. חברים, בבלומפילד אשדוד עולה ליתרון 1-0 מול בני יהודה. אשדוד עולה ליתרון 1-0 מול בני יהודה, ובמצב העניינים הזה מכבי פתח תקווה מעל הקו האדום. קבלו את הקהל כאן במושבה. הקהל במושבה מתעדכן בתוצאה בבלומפילד, ומכבי פתח תקווה בעקבות שער היתרון הזה של אשדוד עולה מעל הקו האדום, כאשר בני יהודה כרגע במקום האחרון. איזו דרמה מתפתחת לנו כאן במאבק ההישרדות הזה
בין מכבי פתח תקווה, רמת השרון ובני יהודה. כרגע מכבי פתח תקווה מעל הקו האדום, אחרי שאשדוד כובשת מול בני יהודה בבלומפילד. תראה מאיר, קודם כל לפני שהמשחקים האלה מסתיימים, אני חייב להגיד לך שיש לנו סיום עונה ספורטיבי. תראה את הפועל חיפה כאן, תראה את אשדוד בבלומפילד, תראה את אקו מול רמת השרון, כולם נלחמות, אף אחת לא מבטרת, חילוף מאולץ כאן בשורות מכבי פתח תקווה כתוצאה מפציעה של ניצן דמארי עכשיו. תומר אלבז נכנס במקומו של דמארי. אנחנו עם כדור הקרן לזכותה של מכבי פתח תקווה. דיה סבא מכניס את הכדור הזה לתוך הרחבה, עוד הזדמנות אחת והכדור בחוץ. מכבי תל אביב מול קריית שמונה, אלופה מול מחזיקת הגביע, ומכבי תל אביב תקבל באופן רשמי את צלחת האליפות. אנחנו נהיה שם בשידור ישיר החל בשבע ורבע. ואפרופו הדברים שאמרת על סיום ספורטיבי שאני מסכים איתם לחלוטין, לתקשורת יש חלק מרכזי בכך, אחרי הביזיון שהיה בשבוע שעבר באשדוד בעקבות הניצחון של מכבי פתח תקווה על אשדוד 5-0. הכדור עכשיו אצל דיין, מגיע עכשיו לפסר מול קיאנסקס. זיטו עם הכדור הזה, סוף סוף התקשורת לא אשמה במשהו. לידור כהן, גולדנברג מולו אוסטווין, ההגבהה של לידור כהן, הכדור אצל נוסבאום. עכשיו הכדור אצל גולדנברג, יש עבירה של אוסטווין. דיה סבא עם הכדור החופשי הזה, של נוסבאום. אם מכבי פתח תקווה עולה כאן ליתרון, וכאשר עכשיו אשדוד מוליכה 1-0 בבלומפילד מול בני יהודה, במקרה כזה בני יהודה תהיה זקוקה לשני שערים כדי להישאר בליגה, ולכן מבחינת מכבי פתח תקווה מאוד חשוב להבקיע כאן את שער היתרון מול הפועל חיפה. הכדור אצל לידור כהן. תראה, זה נכון מה שאתה אומר, אבל זה יהיה מדהים אם מכבי פתח תקווה תסיים כאן בטקו ועדיין תישאר בליגה, וזה בזכות כמובן התוצאה מבלומפילד. מה שמכבי פתח תקווה צריכה, הנה ההזדמנות של פרץ, אבל יציאה מצוינת של אנטמן. כן, הורדה טובה לרועי דיין, הצטרפות טובה של עוז פרץ, אנטמן במקום מונע כאן, הנה הורדת הכדור של רועי דיין, ופרץ מאחר בשני צעדים לכדור הזה. אבל מכבי פתח תקווה, שעד לפני מספר דקות הייתה חייבת לחפש שער נוסף, צריכה להיזהר עכשיו לא לחטוף שער ולהיות מאוד מאורגנת וטקטית, כי אם התוצאה בבלומפילד תישאר כפי שהיא, תיקו יספיק להם כאן. הם חייבים גם להיות זהירים בחלק האחורי. וכמובן אלבז, תומר אלבז נכנס במקומו של ניצן דמארי שנפצע, וההגנה גם לא הייתה נקייה מהשאר שהם ספקו. והנה ההזדמנות של קורץ', אבל הכדור בורח לו והרצג מגיע כדי להרחיק. הנה הבעיות בהגנה של מכבי פתח תקווה. איך יכול להיות שקורץ', הכובש המצטיין של הפועל חיפה, היה חופשי בשער, חופשי גם עכשיו? תאר לך מה עובר על רמת השרון עכשיו באקו. אם הם עולים שם ליתרון, במצב העניינים הזה הם נשארים בליגה. אוסטווין! הכדור שלו בחוץ. משחק מצוין של אוסטווין, האיש הבולט בשורות הפועל חיפה.
כדאי לשים לב לשחקן הזה. קראת רגל שמאל שלו, מטווח, לא רחוק כאן מהשאר. זה נראה כאילו משחק הישרדות של שלומי דורה. בדקה ה-80, בבלומפילד הדקה ה-81. כאן שוויון אחת, בבלומפילד אשדוד ביתרון 1-0 מול בני יהודה. ייתכן שאתה תראה את התמונות שבפעם האחרונה ראינו בשנת 2000, כאשר קבוצה מסיימת את המשחק ומחכה לתוצאה ממגרש אחר כדי לחגוג את ההישארות. גם אז הייתה בני יהודה מעורבת שניצחה 2-1 את הפועל פתח תקווה וחיכתה לתוצאה מכפר סבא. כדור אצל עידו כהן. נאור פסר מקבל את הכדור. עכשיו גידי קניוק לעבר גולדנברג. דיה סבא, יש לו בעיטה טובה, אבל הפעם לא מדויקת. הפעם האחרונה שראית בעיטה מטווח כזה של דיה סבא, זה היה 2-2 בבלומפילד מול מכבי תל אביב. מכבי תל אביב, אתה לא שופר. אתם מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק של ספורט אחת, לבחור את המצטיין, ואחד מכם יוכל לזכות בנופש גם בארץ. תוכנית ספורט, נקודה. כל יום בין 6 ל-8 בערב, ברדיו ללא הפסקה. קולקציית אביב 2014, עכשיו בחנויות. מחסני תאורה. לידור כהן. לא השאיר לגידי קניוק את הביתה. מסתבך, מאבד את הכדור. עכשיו אבידור מקבל את זה. קורץ' בצד השני, לירן כהן מצטרף להתקפה הזו. תנועה טובה של אבידור, אבל בעיטה חלשה. הדרמה בעיצומה, ברגעי השיא שלה, במאבק ההישרדות. דיה סבא! וואו, ניסיון טוב. שוב כדור שמכין לו רועי דיין. תשמע, תראה את הכדור הארוך הזה. רועי דיין מכין כאן יפה מאוד לדיה סבא ועושה תנועה כדי לקבל את הכדור. דיה סבא קרוב למסגרת. דיה סבא נכנס טוב, כבר שני איומים שלו על השער של הפועל חיפה. אבל מאיר, אני חייב עוד מילה על רועי דיין. דיברנו על היכולת הנהדרת שלו במשחקים האחרונים. אם פתח תקווה תישאר, הוא חתום על ההישארות הזו. השחקן הזה ישב על הספסל במשך חודשיים, לא שיחק. איך לא זיהו את היכולת שלו גם לכבוש, גם למסור. ובסופו של דבר הוא משחק במשחקים האחרונים. וכמובן, מספק את הסחורה, ועוד איך מספק. זו הטבלה העדכנית. כאשר מכבי פתח תקווה מעל הקו האדום, רמת השרון מתחת לקו האדום, ובני יהודה במקום האחרון, כאשר אשדוד הוליכה בבלומפילד 1-0, רמת השרון בשוויון אחת בעכו, שוויון אחת כאן במושבה. כדור הולך לפרץ, מנסה להשתחרר, לא מקבל את זה בחזרה מפסר. אוסטווין שולח את הכדור לעבר קוראץ', אבל סגירה מוצלחת שם של אלבאז שהחליף את דמרי שנפצע. זיטו, יש פה בלבול אצל חלק משחקני מכבי פתח תקווה. חלק מהם משחקים כדי לשמור על הכדור, הם לא רוצים לספוג כי התוצאה הזאת כרגע מספיקה. חלק לוחצים ללכת קדימה. מה יהיה אם בני יהודה ישבו? חייבים להבקיע עוד שער מכבי פתח תקווה. זיטו, עכשיו הכדור אצל קניוק. זיטו, כדור אצל דיה סבא. אבל רועי דיין עם מסירה לא טובה. קוראץ' מנסה להגיע לכדור הזה, אלבז עוצר אותו.
בינתיים בבלומפילד, בני יהודה מאזנת לאחת אחת מול אשדוד. וזו ההזדמנות של אוס פרס, אבל הוא מועד. והכדור הזה בחוץ, ואחרי שער השוויון הזה של בני יהודה, של הגייב, שוב בני יהודה מעל הקו האדום, בזכות העדיפות בהפרש השערים. מכבי פתח תקווה ורמת השרון מתחת לקו האדום, שוויון אחת בשלושת המשחקים, גם בבלומפילד, גם באקו וגם כאן, כאשר אוסטווין שהיה הבולט בשורות הפועל חיפה הוא השחקן שמוחלף על ידי אורן ביטון. ועוד מעט פדרו גלוון ייכנס במכבי פתח תקווה. חמש דקות לתוספת הזמן, גולדנברג הוא השחקן הפגוע של פתח תקווה כרגע על הדשא. אתם מתחזית עכשיו באשר לשתי היורדות? במצב הזה פתח תקווה ורמת השרון, פשוט מאוד. סטטוס קוו, יש לנו אחד אחד בשלושת המגרשים. השאלה היא מה הסטטוס קוו הזה יישאר. אתה יודע מה? יהיה לנו עוד איזה גול דרמטי באחד המגרשים. בשלב הזה כל אחת מהשלוש יכולה להישאר, גם רמת השרון, גם מכבי פתח תקווה וגם בני יהודה, הקבוצה שכרגע מעל הקו האדום. כולן במרחק של שער מההישארות. הרצג מקשיט את הכדור הזה לתוך הרחבה. כדור חופשי לזכות רמת השרון בעכו. שרון, בבקשה. 22 מטרים, קו אלכסוני מצד שמאל, יוסי שבחון לוקח את הכדור הזה ברגל ימין, אם הוא כובש יכול מאוד להיות. הנה הביתה, והכדור הזה הולך החוצה. הזדמנות גדולה לרמת השרון, הכדור ניטס בחומה והלך 20-30 סנטימטר מהקורה הימנית. השידור בחזרה אליך מאיר, עוד מעט אנחנו נכנסים אל תוספת הזמן. תודה רבה לך שרון. בינתיים תמה הטיפול בגולדנברג, עוד ניסיון אחד של מכבי פתח תקווה, אבל הכדור הזה חולף מעל רועי דיין. תשמע, קודם כל מכבי פתח תקווה כרגע, לא, גולדנברג חזר, אז הם ב-11 שחקנים, אחרי שגולדנברג שנפגע היה בחוץ בטיפול. יש כאן בלבול גדול, הקהל של מכבי פתח תקווה משום מה שמח ומבלבל כאן את כל אנשי המערכת. אנחנו יודעים שלא קרה כלום, הם מתאים את האנשים כאן לחשוב שאולי בני הודה בפיגור. עכשיו זהו גולדנברג, דיין, פרץ מנסה להגיע, נבלם על ידי קיאנסקס שיקרא לעבירה. כדור יש של הפועל חיפה. מה קורה עם החילוף? מתי גלוון ייכנס? עדיין אין החלטה של רפואה ואיתיו לוזון, עומדים זה לצד זה. כדור אצל דורה. גלוון היה חייב להיכנס מוקדם יותר, ברגע שמכבי פתח תקווה הבינה שצריכה עוד שער. גלוון הוא שחקן שיכול לייצר מצב על ידי כיבוש, על ידי ביתה מרחוק, הכנסת כדור עומק, ביצוע איזה כדור חופשי. למה הם מחכים עם הכניסה שלו? הם לא יודעים מה עם גולדנברג שעדיין מדדה קצת על הרגל. כדור אצל אבידור. עכשיו ביטון מקבל את זה. לירן כהן. נוסבאום עם ההקפאה הזו. כדור אצל פסר, סבא מקבל את זה, נסה להכניס לתוך הרחבה לדיין, אבל הכדור אצל אטמן. שאלה עכשיו כמה זמן יוסיף כאן רן שרייבר.
דיה סבא עכשיו עם הכדור, פותח לצד השני. דיה סבא נכנס טוב למשחק. יש כדור עונשין מ-11 מטרים. ריינשרייבר מיד מצביע על הנקודה הלבנה. אנחנו כאן בדקה 90 במושבה. בוא נראה מי ואת, יש כאן דיונים על הנושא. לא, לוקח רואי דיין את הכדור, ועדיין קובי רפואה הודיע לשאר השחקנים, זה בסדר, רואי דיין יבצע את כדור העונשין מ-11 מטרים. הוא כבש מול אשדוד, מצוין. קודם כל, פנדל 100%. יש כאן הכשלה ב-100%, ריינשרייבר קרוב, שורק בצדק לפנדל הזה. רואי דיין מול אשדוד כבש לפינה השמאלית של השוער, פנדל מצוין, אבל עכשיו איזה לחץ על כתפיו. ואנחנו נכנסים לתוספת זמן של 3 דקות, תוספת של 4 דקות באקו, עדיין אין תוספת זמן בבלומפיל, תוספת של 4 דקות בבלומפיל. רואי דיין מהנקודה הלבנה מול אנטמן בשערה של הפועל חיפה. האם דיין יבקיע וזה יהיה שער ההישרדות של מכבי פתח תקווה? המבקיע המוביל, הבולט של מכבי פתח תקווה עם הכדור הזה מהנקודה הלבנה. דיין פנימה! 2-1 למכבי פתח תקווה! האם כדור העונשין הזה מ-11 מטרים מבשר שמכבי פתח תקווה תשחק גם בעונה הבאה בליגת העל? צהלה גדולה כאן במושבה, אבל זה עדיין לא גמור ולא סגור. המשחק בבלומפילד עדיין לא הסתיים. המשחק בבלומפילד הסתיים כדקה אחרי שריקת הסיום שתשמע כאן במושבה. דיין שומר על השקט, על הדיוק, שם את הכדור הזה בפינה. 2-1 מכבי פתח תקווה. איזה קור רוח, איזה לחץ יש בביתה כזאת, כמה מונח על הכתפיים של השחקן הבועד. אבל רואי דיין בביצוע מושלם, נקי, מדויק, קובי רפואה. ובינתיים רמת השרון כובשת שער יתרון בעכו. שרון הם ניסים. הם רצים וחושבים שהם נשארו בליגה ועכשיו מקבלים את הבשורה. מדהים. תמונה מדהימה. אוקיי חברים, אז שימו לב עכשיו, תמונה מדהימה של רמת השרון. הם כובשים את שער הניצחון בדקה ה-90 כשהם יודעים שיש שוויון בשני המגרשים, ואז הם רצים אל הספסל ואומרים להם שמכבי פתח תקווה מובילה. הם תופסים את הראש ולא מסוגלים לחדש את המשחק. תמונה פשוט מדהימה, הקהל של אקו מוחא כפיים לרמת השרון על הספורטיביות, אבל התמונה הזו היא בהחלט תמונה עצובה של כדורגל מהפן הספורטיבי כמובן, העידוד של שחקני אקו, ופשוט לראות ולא להאמין, הם מצליחים לכבוש את שער הניצחון בדקה ה-90 מהביתה זו של הג'יץ' מתוך הרחבה. והנה השאלה, מה קורה בפתח תקווה? ואז מגיעה הבשורה. מאיר, אליך, כנראה לחגיגות. תודה רבה לך שרון. אם כן, רמת השרון ביתרון 2-1 על הקו. כאן מכבי פתח תקווה מוליכה 2-1 על הפועל חיפה. תיקו 1 בבלומפילד בין בני יהודה לאשדוד. זאת תמונת המצב כרגע על פי התוצאות. מכבי פתח תקווה נשארת בליגה, לא סופי, עדיין לא סופי. אנחנו עם הכדור החופשי הזה לזכות הפועל חיפה. יוסי דורה מעלה את הכדור לתוך הרחבה, והנה שריקת הסיום. מכבי פתח תקווה מנצחת 2-1 את הפועל חיפה. יש כאן צהלה גדולה, אבל עדיין לא קיבלנו אישור לשריקת הסיום בבלומפילד. באקו סיום, רמת השרון מנצחת, מכבי פתח תקווה חוגגת כאילו נשארו בליגה, אבל צריך להזכיר להם, עדיין לא נשמעה שריקת הסיום בבלומפילד. ש...
שריקת הסיום בבלומפילד, עכשיו זה רשמי, מכבי פתח תקווה נשארת לעוד עונה בליגת העל. איזו דרמה ענקית, מי היה מאמין? מכבי פתח תקווה מנצחת כאן 2-1 את הפועל חיפה. רמת השרון ניצחה באקו 2-1 את הפועל עכו. ובני יהודה שהייתה מעל הקו האדום לפני פתיחת משחקי ההישרדות במחזור הזה, מסיימת בתיקו 1 בבלומפילד מול אשדוד, ויורדת בצוותא עם רמת השרון לליגה הלאומית, והשורדת מהשלישייה היא מכבי פתח תקווה. ואתם יכולים להבין את הצהלה הגדולה הזו. אז מי שחשב שלא יהיה דרבי בפתח תקווה בעונה הבאה, התבדה. יהיה דרבי. כן, בהחלט, יהיה דרבי, אבל איזה דרמה יש לנו עם סיום העונה הזו. קודם כל מחמאות לכל הקבוצות הנוגעות בדבר. הפועל חיפה, אשדוד, אקו, נלחמו עד השנייה האחרונה. המתח, הדרמה, אבל הכל בסופו של דבר מוכרע בצורה ספורטיבית, נקייה, עם דרמה גדולה כאן, שער בתוספת זמן. רועי דיין, הוא האיש של מכבי פתח תקווה, 8 שערים יש לו בחמישה משחקים האחרונים, 3 ניצחונות רצופים למכבי פתח תקווה במסע ההישרדות המופלא הזה. הנה שוב אתם רואים את הטבלה הסופית של הפלייאוף התחתון. מכבי פתח תקווה במקום ה-12 מעל הקו האדום, 33 נקודות, ובזכות העדיפות בהפרש השערים על רמת השרון שניצחה בעכו בשנייה האחרונה משער של אג'יץ' 2-1. רמת השרון יורדת לליגה, ובני יהודה שהייתה מעל הקו האדום לפני פתיחת המשחקים האלה, היא היורדת השנייה לליגה הלאומית.